שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אני עושה סרטון על אתר חדש שבניתי, לא סתם אני מראה לכם אותו, נכון הוא יפה ונכון אתם יכולים לראות פה פיצ'רים שאני הצפתי לבד. התמונה הזאת לא הייתה כזאת, אבל זה כרגע פחות חשוב. כמובן שיש לנו פה אוברים מיוחדים, מודגשים וטקסט זז שזה מהמם, אבל זה לא העיקר. נרד למטה ויש לנו את הטאב של קורסים מומלצים. עכשיו כדי להמחיש לכם בדיוק מה מיוחד פה, אני אפתח רגע את לוח הבקרה ואני אכנס לקורס. יש לי פה, הקורס שלך יכול להופיע פה, שם הקורס שלך, זאת אומרת השם שאתה תבחר ולפרטים נוספים. כשאני נכנסת לפרטים נוספים אפשר לראות שיש לי פה את שם הקורס שלי, כרגע אין לו שם אז זה מופיע שם הקורס שלך, שיתוף לחברים, תמונה שמשתנה באופן דינמי לחלוטין, וכמובן כל הפרטים על הקורס. מצוין, אז כאן הזנתי סתם פרטים כדי להראות לכם איך זה עובד, ובואו נבין איך זה קורה מאחורי הקלעים. אז יש לי פה, תשימו לב שנוסף לי לסרגל כלים עוד טאב קטן, לוח בקרה, פוסטים שזה הבלוג, קורסים שזה בעצם הקורסים האלו. ומה אני עשיתי פה? יש לי פה קורס אבטחת מידע וסייבר לדוגמה, ואני אכנס לערוך אותו. ברגע שאני אכנס לעריכה יש לי כאן את הבלנק הזה שיש תמיד בכל פוסט ועמוד של וורדפרס, אבל נוספים לי פה דברים מגניבים שבניתי אותם לבד. שם הקורס, שם הקורס שלך. עכשיו אני אשנה, הקורס שלך יכול להיות פה. ואעשה שמירה. עכשיו תראו איזה יפה זה מתעדכן לי באופן דינמי לחלוטין, אני לא צריכה לעבוד, הכל קורה לבד. וכמובן יש כאן את הפרטים שמילאתי, שם משך הקורס 7 חודשים, לצורך הדוגמה במסלול בוקר, או 14 חודשים במסלול ערב, שמירה, ניתן פה רענון, ואופ, אתם רואים איך זה השתנה לי? ממש משתנה לי באופן דינמי. עכשיו בואו נלך רגע יותר רחוק. בואו נפתח קורס חדש בשביל הכיף. נפתח קורס חדש. אני אבחר עוד תמונה ראשית. סתם תמונה, כי בא לי לראות איך זה עובד. לקחתי את התמונה הזאת, כותרת, קורס סייבר, לדוגמה, הקורס שלך יכול להיות פה. אני אתן לו שם, קורס סייבר מתקדם, משך זמן הקורס 10 חודשים, סתם אני מחרטטת כרגע, בוקר או ערב, מסלול בוקר, רגע לא לצאת לי, מסלול בוקר 7 חודשים, מסלול ערב 14 חודשים, שעות לימוד, כמה שעות לימוד יש סך הכל? 690 שעות סך הכל, תעודות, תעודת מפעיל סייבר לדוגמה, האם הוא פרונטלי או זום, אני יכולה לבחור או פרונטלי או זום או גם וגם, או להוסיף כאן לצורך הדוגמה היברידי, אוקיי? ככה בא לי. האם יש התחייבות להשמה? בואו נגיד שכן, יאללה, כן תמיד יותר כיף, וכאן חשוב, אני צריכה לשנות את זה שיהיה אפשר לבחור רק אחד, זה לא בעיה בכלל. עלות ממוצעת, אני לא אוהבת, אבל שמתי את זה ללקוח במידה והוא ירצה להוסיף את זה. פסקה על הלימודים, בואו נעשה לורם איפסום, בואו נעשה פרטים על הקורס שלך, נשכפל קצת שזה יראה כמו פסקה, וקישור לדף הקורס, זה בעצם מופיע לי את הכפתור, אז אני אעשה פה פרסום, אני אלך להצג פוסט, אני אקח את הקישור הזה, ואני אחזור, ואדביק בדיוק את הקישור הזה פה. ועכשיו אני רוצה לראות איך זה נראה לי בדף הבית, כי הוספתי עוד קורס. אני ארד לטאב של הקורסים, קורסים מומלצים, יש לי את הקורס הזה ויש לי את הקורס הזה, שהתמונות לא באותו גובה אפשר לראות, בגלל זה גם נראה ככה.
גם את זה נסדר, אבל תשימו לב את השם שיש לי, קורס סייבר מתקדם, תמונה של מה שבחרתי ופרטים נוספים, ובפרטים נוספים אני נכנסת לדף הקורס, קורס סייבר מתקדם, תמונה, שיתופים, כל הפרטים שמילאתי. איזה יופי זה, תחשבו שיש לכם גם מאמרים וגם עוד קורסים או כל מיני פורטלים או תוכן שאתם רוצים להכניס לאתר שהוא יהיה מסווג במקום אחר, או קורסים דיגיטליים שאתם מעבירים. בעצם כאן אפשר לבנות הכל ולהציג את זה בדף הבית באופן דינמי. אז ממש בקצרה על תוכן דינמי, מקווה שאהבתם ושיהיה יום מקסים לכולם.